שלום נשים יקרות, שמי אריאלה. היום אני רוצה להזמין אתכם לערב חשיפה של המודל שלי ושל הקהילה נשים משנות. אני רוצה לספר לכם על מיזם שבניתי, שהוא קהילה של נשים בארץ ובעולם. חלקן עברו כבר תהליכי שינוי ומשמשות כמנטוריות לנשים שטרם עברו תהליכי שינוי ורוצות לבצע. הנשים בקהילה ערבות זה לזה שאכן השינויים שעליהם הן הכריזו שהן רוצות, אכן התקיימו. במהלך חיי ביצעתי שינויים הן בתחום האישי והן בתחום המקצועי. פיתחתי ולמדתי כלים לעשות את השינוי באופן מיטבי ויעיל. אני מזמינה אותך לערב חשיפה של המודל לשינוי שפיתחתי, בעקבות בקשה של נשים רבות שלא יכלו להגיע לערב הראשון. הפרטים על הערב, המיקום והכל נמצאים בהמשך הדף. אשמח מאוד לראותך בערב, ואשמח עוד יותר שתהיי חלק מקהילת נשים משנות.